יו, אולי נעשה שיר מכינה. מה יוטה, מה אתה משוגע? בחיים לא עשו שיר מכינה בתלם. כי לא היה מחזור טוב כמו שלנו. רגע, צריך לבחור שיר קודם. יש לי את זה! הלב שלי נוסע. רגע, מה זה? אתם שומעים את זה? לא! מכינת תלם, מחזור כ"ב, מסיימים. קם בבוקר לרעש של מוסכים, מצחצח עם 200 אנשים, יורד לבית מדרש ממש מחכה, ובדוק אני היום לא מאחר. באמצע המשבצת מחרבן, דירה בית המארחים בדוק שאין נייר יותר, חוזר וכולם כבר סיימו מזמן, אני עולה לגג כדי להתאוורר. כי זה תלם, סיימנו את המכינה, בדוק שבצבא, אין להגיע לפה, אני כזה מכיניסט, קפה ציינים, כולם רפורמים, מכיניסט ותלם, תלם שרים. כולם עמוסה למכינה בצפון, אבל אני בתלם יפו, והיה ממש פה. ובימי שלישי, בין השיעורים, אני בבגד ים קופץ ראש, וכולם פה מסתכלים. אתה בשבילי לא עוצר, אז רץ ממש מהר, להתנדבות הכי טובה. חיבקתי כמה ילדים קטנים וחמודים, והנזלת לא ירדה לי חודשים מהבגדים. מתקלח 4 שנים, במקלחות של הבנות כבר אין עוד מים חמים, כן. השכנים אומרים שיש פה עדים, עוד שנייה הוא מתפוצץ כבוד עודים. כי זה תלם, יש היום במליאה, תורנות ארוכה, שנת שנה משבצות, אני כזה מכיניסט. מלאה צמחים אני משקה קבוע, והסלון שלה תמיד פתוח, בחדר אפיות יש עוד עניין עם הבנות, סמו! וההומואים מזמן כבר התקפלו. בגימל מסתלבט, כי פה זה לא כמו בית. שוב אני יושב לילות שלמים פה במרפסת. יש איזה דיבור על זה שיש ערב דירה, תוציאו את הרמקולים, נרים את האווירה. בדלת כולם מקפיצים רק, הזמנתי שוב הכסף שלי הולך להיגמר, הערב יציאה היה אחד המטורפים, אבל משום מה אני כלום כבר לא זוכר. כי זה תלם, יש היום עוד הפגנה, והשיחה קבוצה, שם פותחים את הכל, אני כזה מכיניסט. ערב יציאה, אז כולם הולכים לפקק, ממלאים את הבר בתלם, המלצרים בהלם. יש עוד אימון, אני לא מצליח לקום, כולם פה פרצוף עקום, הולך משלימה מכון מתה! הקייטרינג נמאס, נגמר החלב שיבולת וצורך את החלבון, הארון הוא כמו מקולת. כל היום מתווכחים כאן, שמאל קיצון בימין קצת, אני מפגין בקפלן, תלם עושים פה תיקון עולם. כי זה תלם, סיימנו את המכינה, בנו שבצבא, אין להגיע לפה, אני כזה מכיניסט. נו, מה אתן אומרות? ממש כאילו אין מצב, לא הולך לקרות. אני לא מקום את השמות, אבל היו 2 אנשים שהביאו אנשים.